קרניבורים יקרים, מעניינים אנחנו בבאר שבע. איפה קונים בשר ואיך אנחנו עושים אותו בצורה הכי טובה שיש? הגענו לסרוסי, קונספט חדש של קצביה שאתם חייבים להכיר. בואו אחריי. קונספט מדהים, הכל בצבע, הכל מעוצר. וכמובן הבשרים, הבשרים כבר מקוצבים, לא צריך ללכת לקצב, אין פה קצב שחותך לכם ופורס לכם, כמו שאתם רואים, הכל מסודר בוואקום, רק לקחת, והמקום המדהים הזה נבנה על תארת הבשר, יש פה חנות קונספט עם גרילים של נפוליאון, של חברת קרמל דיירקט המדהימים, הכל באיכות הכי גבוהה שיש, מקררים עם סחורה שמכינים כאן במפעל, תכף אנחנו נבקר במפעל עצמו. אז זה הקונספט. לקחת, הכל מוכן, הכל נקי, כיף גדול, רק נשאר לנו להכין בבית. אז קצת על סרוסי ובניו. המקום עצמו עם ותק של 60 שנה, דור שני של קצבים, כאן בארץ במדינת ישראל. הם התחילו במפעל, העבירו את הקונספט הזה ל, כמו שאתם רואים, הכל ארוז, הכל מוכן, באמת, במקום להגיע לקצב, ולבקש, ולפרוס, הכל מוכן, טיפ טופ, כיף גדול. עכשיו נבקר במפעל. אז חברים, אנחנו כאן במפעל, כמו שאתם שמים לב, יש מאחורון את כל הסטייקים הארוזים האלו, חייב להראות להם את הנתחים. הכל קורה כאן יום יום, נתחים טריים, חותכים אותם בדיוק במידה שאתם רוצים, ומכניסים אותם לוואקום, ומוכנים לאכילה וצליה. אז יש לנו כאן סינטה וכאן אנטריקוט על העצם עם המכסה עצמו. אתם יכולים לראות את מידת השיוש שלה. ומהמכסה אנטריקוט שלנו, כמו שאתם יכולים לשים לב, מזה סרוסי עושים המבורגרים, הכל הומייד, במקום, מוכן לאכילה. את הסינטה ואת האנטריקוט, עכשיו אנחנו ניתן. להדגיש שסרוסי כשרים